טוב. נקודה ראשונה נזכיר לגבי התענית היום, אז קודם כל מטענים ואין משלימים, כותב הרמ"א, ומה זה אין משלימים? אנחנו נוהגים מיד אחרי מנחה גדולה לשבור את הצום. הצום הזה הוא בסך הכל מנהג, כך כותב השולחן ערוך, ולכן גם הבית יוסף מזכיר שאם יש ברית אז אפשר לאכול בברית כל מי שקרוב וגם כל מי שירצה, ככה כותב הבית יוסף. השולחן ערוך עצמו אומר נוהגים להתענות ערב ראש השנה, והרמ"א מוסיף לכל אלו התעניות אין צריך להשלים, כפי שאמרנו אחרי מנחה אפשר לשבור ואין קוראים במאכל, ואם חל ברית מילה בערב ראש השנה יכולים לאכול, יכולים לאכול. אומר המשנה ברורה, המשנה ברורה קרים מסייג מאוד מה זה יכולים לאכול, היינו מי שיזמינו בעל הבית, אבל השייכים לברית, לברית מצווה לאכול, ומי זה השייכים? אבי הבן, סנדק ומועל, כולם נקראים בעלי ברית, ויום טוב שלהם הוא. אז המשנה ברורה מצמצם, אומר מי שיזמינו בעל הבית מותר לו לאכול. כתב המגן אברהם, מקום שיש מקצת חולי יש להקל בכל אלו התעניות, אין צריך התרה, אין צריך התרה, מחלוקת הפוסקים, צריך התרה או לא צריך התרה, בכל אופן צריך לדעת שזה רק מנהג, ומי שמרגיש לא טוב יכול לא לצום. בסך הכל המדובר הוא, אנחנו כבר ב-8:20, כמה יש עד אחת, עוד 5 שעות בסך הכל פחות או יותר לכולם כבר יסתיים הצום, אבל מי שקשה לו מתכוננים לעשות פה סיום, הבנתי שיש איזו התארגנות לעשות פה סיום, אפשר לעשות סיום, ומי ששייך לסיום בוודאי יכול לאכול. העיקרון, למה נהגו בכלל? הרי זה לא כתוב בשום מקום בגמרא, זה מנהג, המנהג הוא להיכנס לראש השנה ככה מתוך שברון לב יותר. אז בסדר, אבל מי שרוצה להקל ולאכול בסעודת הסיום, אז בעזרת השם אפשר. כן, הדבר הנוסף זה המנהג לעשות התרת נדרים. אז רק נראה את המקור בגמרא ונראה שאין כל כך מקור להתרת הנדרים שלנו. אומרת הגמרא בנדרים כ"ג עמוד ב', הרוצה שלא יתקיימו נדריו כל השנה יעמוד בראש השנה ויאמר כל נדר שאני עתיד לדור יהיה בטל, ובלבד שיזכו בשעת הנדר. והגמרא אומר לא זכו, מחלוקת המוראים לדבר הזה. אומר הר"ן על נדרים ולעניין הלכה קיימלן כרעבה, אל כך נקטינן לכל שיתנה מתחילה כל נדר ובשעת נדרו שכח נדרו בטל, אבל יתנה לדבר מיוחד ושאנו זוכר הנדר לא בטל. וממשיך בית יוסף ואומר, וכן מביא את דברי האלה שרבי יעקב היה מתקן הלשון כדי שיהיה משמעותו להבא. זאת אומרת, איך אפשר לבטל, להגיד עכשיו שאני נודר נדר, אני מבטל את כל, מבטל את כל הנדרים, כל נדרי ועשרי. הם מדברים על לא על התרת נדרים שלנו, אלא על כל נדרי. אומר לכן, אומר רבי יעקב, זה רבינו תם, היה מתקן הלשון שיהיה משמעותו להבא, כל נדרי ועשרי, דיאסרנא ודיחמר חרמנא כולו קמוץ, זאת אומרת שאני אחרים, ואין ראוי לומר כן, אבל בכל אופן בתוספות על הנדרים אומר, ומתוך ששמעתין מוחק רבינו תם מה שכתוב במחזורים בכל נדרי מיום הכיפורים שעבר עד יום כיפורים הבא עלינו לטובה, וסבורים הם שמתירים נדרים משנה שעברה וטועים. חדה דבכל התרת נדרים באי חרטה מעיקר לכל הפחות, הרי אין לנו פותחים בשום חרטה, צריך על נדר, אתה מתחרט על הנדר, מי שזוכר את התרת נדרים על 6 שעות, השאלה הראשונה זה על התחרטות, חרטה בכל נדרי, בעצם התרת הנדרים, כל נדרי זה התרת נדרים. אז אומר התוספות ועוד, ובא יחיד מומחה או ג' אדיוטות ולקה, כל נדרי לא עושים בשום, אומרים, כולם אומרים, אז איזה התרת נדרים? בקיצור, לא לסמוך על הכל נדרי וגם לא על התרת הנדרים הזאת שאנחנו רק אומרים, ואם מתכוונים, מתכוונים להבא, אבל נהגו ישראל לעשות התרת נדרים, ספרדים עושים, נדבר לי, מה, מתי פעם בכל חודש, כל... לא, יש איזה מנהג שאני... מתי כל... כל יום שישי.
נו, לבריאות, שנתיר את הנדרים, אבל צריך לדעת שאם צריך לתרת נדרים ממש, אז זה לא עובד. אחד שאל אותי, וזקן כבר, הוא שאל אותי המון שאלות, אז הוא שאל אותי אם אפשר לעשות התרת נדרים דרך הזום, שהוא יראה ויעשו לו תרת נדרים בזום. אז אמרתי לו שצריך שלושה, לפחות שלושה חיים, ולא לעשות בזום. טוב, אז אנחנו נעשה עכשיו ונתקבץ לתרת הנדרים, והדרך היא, הכי טוב זה שישה, מתקבצים שלושה, יושבים, ועושים התרת נדרים לשלושה האלה, ואחר כך מתחלפים, אפשר כמובן יותר, אבל זה הגדר, זה נתחלק לקבוצות בעזרת השם, ישמע הקדוש ברוך יתיר את כל נדרינו, וניכנס לשנה טובה מבורכת, נקיים ופטורים מכל נדר.